לחצת? אהלן, כאן גיל מקרקס בגיל. היום אני אסביר איך מותחים את הסלקליין, איך בעצם מחברים אותו לשני עצים. נתחיל מהצד, לא של הרצ'ט, מהצד של הרצועה. אז אם אפשר לראות, שמתי פה מגן עצים, שלא ישרוט את הרצועה וגם את העץ. ואני בעצם מקיף עם הרצועה את העץ. זה נקרא לחבוק, אני חובק את העץ, מכניס את הצד השני לתוך הלולאה. מושך את כל הזה. נסדר את זה פה שיהיה על המגן עצים. גם בצד השני. עכשיו עשיתי את זה די נמוך כי זה יהיה סרטון הדגמה למתחילים. שים לב שאני פה, אתה רואה את המצאים, אני אעשה מין לשון כזאתי כדי שזה יצא ישר. זה עוזר לרצועה לצאת ישר. לא תמיד זה עובד בדיוק, אבל עדיף שהלשון תהיה שני הצדדים שווה. אוקיי, עכשיו אני מותח. שם לב שאין פה סיבובים ברצועה. ומניח אותה רגע ככה. חכה. עכשיו הצד של הרצ'ט. זה בעצם הרצ'ט, זה ערכת מתיחה. יש פה 3 מטר שזה מספיק לחבוק עצים ממש גדולים. הקפתי את העץ. נכניס את הרצ'ט לתוכו וחובק כמו מקודם. עכשיו אני רוצה שהרצ'ט יהיה כלפי מטה, לא כלפי מעלה, פשוט כדי שכשהולכים זה לא יפריע, יהיה אפשר לדרוך על זה. עוד פעם אני עושה פה את הלשון הזאתי, לסדר אותה שהיא תהיה שווה בשני הצדדים. אוקיי. עכשיו יש לי את זה. פה צריך לצלם מקרוב, רואים טוב? אני מכניס את הקצה הזה של הרצועה לתוכו, פה, כן? לא לפה, ממש לתוך זה. מכניס את זה פנימה, ואז מושך את כל השארית. מושך את כל השארית. בגלל שחיברתי בין שני עצים קרובים יחסית, יש פה איזה, לא יודע, 6 מטר או משהו כזה, אז יש הרבה שארית. זאת רצועה של 13, 14, 15 מטר ביחד. ויש הרבה שארית. עכשיו אני מותח. את כל השארית אני גם מותח. ומחזיק. אוקיי? עכשיו יש לנו פה ידית כזאת שמשחררת את הנעילה. אני צריך עם האגודל למשוך אותה, לשחרר, ואז אני מתחיל להדק. אם לא נוח להדק מלמטה, אפשר לסובב ולהדק מלמעלה, אחר כך זה יחזור למטה. כשמהדקים צריך להשתמש ברגליים ובגוף, לא רק עם היד. היד רק ישרה. אוקיי, נהדק עוד טיפה. צריך לשים לב שפה הרצועות נשארות מקבילות. ולא שאחת בורחת הצידה ואז זה עושה בעיות במתיחה. צריך לשים לב שהם זה. ניתן אפילו עוד מתיחה אחרונה. צריך שיהיה מתוח חזק. עכשיו כדי לנעול, עם האגודל אני מרים, ונועל פה עד הסוף. זהו, עכשיו זה נעול. זה אפשר ככה לכנס הצידה, זה לא מפריע. זה מוכן להליכה. כשאני מלמד ילדים ללכת או מתחילים, במקום לתת להם יד, שזה לא באמת עוזר להם ללמוד, אני נותן להם מקלות מטאטא. הם מחזיקים ככה על הרצפה כמו מקלות הליכה, הם מחזיקים על הרצפה מקלות מטאטא. עדיף אפילו לילדים בגובה יותר נמוך. נשים את זה אפילו בגובה כזה. שיהיה ממש גם בטיחותי וגם יהיה להם קל ללכת עם המקלות. אוקיי? עכשיו איך משחררים? בוא תתקרב טיפה. איך משחררים את זה? אתה רואה פה, רואים את החרך הקטן הזה, אני רוצה להגיע אליו, אז אני
מושך, משחרר את הנעילה, מביא ככה את כל הזה מעל. עכשיו יש פה קטע שצריך קצת בכוח, צריך קצת בכוח למשוך את זה עד שזה, והפק הזה הוא בסדר, זה מה שצריך להיות. עכשיו זה הגיע לתוך הזה, זה שחרר, אני יכול להחזיר ולשחרר את הכל ולקפל חזרה. אוקיי? אחלה. תודה רבה, שיהיה לכם